עוד זווית לבלגן המים. תודה רבה. ביי. ביי, נבית. אבל בינתיים אנחנו ממשיכים, אתם יודעים, המלחמה בתאגידי המים נמשכת. בזיכרון יעקב אין כרגע תאגיד, אלא שמה, ברשות המים רוצים להקים שם אחד כזה. התושבים לא יושבים בשקט, הם יצאו להפגין נגד הקמת תאגיד נוסף. תושבי זיכרון יעקב שמפגינים נגד הקמת תאגיד המים התאספו סביב בניין המועצה. מים זה בסיסי, אל תיקחו עוד כסף מכיסי. לא לתאגיד המים, לא ליוקר המחיה. כל שעות אחר הצהריים עמדו התושבים חמושים בשלטים האלה, מקווים שמשהו יעזור. אנחנו נלווה את המלחמה הזאת של תושבי זיכרון יעקב בתאגיד. תראו, מדינת ישראל חיה במינוס, את זה אנחנו כבר יודעים. עכשיו, כשיש האטה במשק והמצב נהיה עוד יותר קשה, יותר ויותר אנשים זקוקים להלוואות. אלא שגם הבנקים בתקופה כזאת שומרים על עצמם ומערימים קשיים על באישור הלוואות. ובדיוק בגלל זה, בחודשים האחרונים צצו עוד ועוד חברות שמציעות לנו הלוואות ללא ביטחונות, אבל זו, שימו לב, מלכודת של ממש. מתן חודרוב, שוב שלום. שוב שלום, כולם צריכים כסף, זה לא חדש, אבל הבנקים לא יכולים לספק את כולו, ולכן כמו פטריות אחרי הגשם, צצים מספקים שונים ולפעמים גם משונים של אשראי מהמגזר הבנקאי. את רואה למשל SMS עכשיו על המסך, הלוואה לחגים מאושרת בשעה, עם הזמנה לתלפן למספר טלפון שבו כביכול יפתרו את כל בעיותייך הפיננסיות, אז בואי תשמעי סיוון איך מציעים לך לפתור אותן, מי הגופים שמלווים ובעיקר כמה כסף תצטרכי.